פינאלי, סבלימינלי, ריקלי, נקרא לי. נפלתי למשחק, אבל משחק אוניברסלי זה לא נורא לי, אבל נדמה לי שעל פופ ארגינל נשאר עליו בנים בנים. כי תקרא לי קניבל, כל מה שצריך זה פטיפון, מיקרופון, כישרון, סגנון. כל שיר נהיה המנון, אני האור מציון, ואין לי כישרון. אז אם כולם יתרו פה, אני אהיה כאן אחרון. סאב, מרוממו נאמבר וואן, ניסימן, לא יודע שכולם, אבל את הסצנה של מחר גלית קומני, סבלימינלי. אוי, אוי, דיגי דידי בידי בים. זה עצל, זה עצל. כשאני עולה על הבמה, כולם פה מתכנסים, אני תמיד רוצח את כולם המתחרים, אני חזק. כמו בחורה אני חזק. כמו אישה אני חזק. כמו ג'קי צ'אן אני חזק. כמו מייקל ג'קסון במיטה, אוץ, אומפ, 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 אוץ, דקה, אומפ, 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 אומפ. יש לי מישהו לרוץ איתו של דוד גרוסמן. יש לי מישהו לרוץ איתו, אבל הוא כושי אז הוא מהיר ממני. יש לו 3 רגליים, מה לעשות? ככה ברור אותם. יש לו 3 רגליים, איתם הוא עלה מאפריקה, כי לא סיפרו לו שיש טיסה, אז הוא הלך, והלך, והלך, הלך, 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 הלך. ירו בו בסודן, ירו בו במצרים, כמעט עבר את הגבול אבל מצא את הפלסטינאים, הם ירו בו, אבל הוא הרג אותם כי יש לו זין בגודל של מגדל. הוא חזק, הוא כושי, הוא מהיר כל כך, הוא כושי, אלוהים ברא אותו כך, עם 3 רגליים, אחד לא סימטרי במיוחד, אבל הוא תמיד חזק, חזק. יש לי חבר שקוראים לו נתנאל, אנחנו קוראים לו נתי, נתתי לנתי, נתתי בנתי, נתתי בנתי עד שהוא מת. אוי לא, נתתי בנתי, נתתי בנתי, נתתי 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 בנתי, נתתי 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 ברטטתי בטטתי ברטטתי קטקטה בנתי, תקעתי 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 את נתי. אופס, סליחה, עוד לא יצאתי מהרעיון. אופסי, סליחה, לא יצאתי מהרעיון. אופסי, סליחה, לא יצאתי מהרעיון. אופסי, סליחה, יצאתי מהארון. אוי, אוי, אמא הרגה אותי היום. אוי, אוי, אמא הרגה אותי היום. אוי. טוב, זה אגב.